גשם על הכיסא, אז איפה אני אשן? אבל אין הבנת? אתה לא תאמין? שבש! ביי, שבש לכולם, שבש שלום, חמשוש, מקיף שלי? צלפין. קרואה זאת. זה המון. מה אכפת לי? מה זה? מה אני צריכה שם? שבש לכולם. ביי, שבש. נדב. זה במלוא המבטא להגיד נדב. נדי. נדי. קוראים לו נדי. קוראים לו נדי. ברגע האמת. הופה! סוף סוף לראות. לא יודעת. לא יודעת. חני עם הרגל, חני מי שעמד לפה, הליכת ירח, יאללה. הליכת ירח. מה? יאללה, למה תעשי אבל שאני מסתובבת מה? נו, חני. זריקה! מה לכתוב? אבל מה לכתוב? איך? אני מה קרה לי זה איך תרקדו בפלואו אם יבוא לכם מישהו מכוער? שאלה לי בלי קפה בגשם כאילו אמא שלך יום גשום. תחכי, זהו, מה? שוממת!